שלום רב, אתם מאזינים לפודקאסט גוף כלוא בראש חופשי. שמי זרי. כשהבנתי בפעם הראשונה שיש לי ALS, מחלת ניוון שרירים, נכנסתי לאינטרנט כדי לקרוא על המחלה. מה שקראתי היה מאוד מפחיד. אנשים ללא יכולת תנועה בכלל. חלקם יכולים להניע רק אצבע, ולפעמים גם זה לא. רק למצמץ בעיניים. ללא יכולת לאכול ולבלוע מזון, וללא יכולת לדבר. חשבתי שזה יותר גרוע מהמוות. מה הערך של חיים כאלה? שאלתי את עצמי. מאז עברו חודשים רבים. הצטרפתי לקהילת ה-ALS, והתברר לי שטעיתי. נכון, כולם מקבלים את הבשורה בצורה מאוד קשה. יש כאלה שמרוכזים בהתמודדות עם הקשיים הפיזיים בלבד, בייאוש עמוק ואובדן התקווה. אבל הכרתי חולי ALSים רבים שהם, איך לומר, חולים על החיים. אנשים מעוררי השראה והערצה, שחיים אליהם משמעות על אף המחלה. ולפעמים הייתי אומר, בזכות המחלה. אנשים כאלה נפגוש במהלך הפודקאסטים הבאים. מכל אחד מהם למדתי פן אחר של יכולת רוח האדם לנצח את המגבלות הפיזיות. זה נשמע אולי כמו קלישאה, אבל פגישה עם המוות היא לפעמים סם החיים. כשהשתחררתי מהצבא, עבדתי תקופה קצרה אצל חקלאי במושב בנגב. בעברו הוא היה אסיר ציון שבילה שנים רבות בגבול הגרוסי. היו לנו כמה שיחות נפש, ובאחת מהן אמר לי, זרי, הרעב, המכות, הקור המטורף, עבודת הפרך, כל אלה גרמו לי סבל פיזי עמוק ויומיומי. אבל כאן, הוא אמר וחייך ודפק בנמרצות עם שתי ידיו על הראש, כאן היה מלא חיים. כן, חולי ALS מאבד אט את היכולת ללכת, להשתמש בידיים, מוזן דרך צינורית הזנה, מונשם בעזרת מכונת הנשמה. עם התקדמות המחלה, לפעמים כל מה שהוא יכול לעשות זה למצמץ. אבל בראש יש עולם שלם, חד וברור ומלא שמחת חיים. ה-30 בנובמבר 2021. שלום וברכה לכל המתנוונים והמנוונים. אתמול אחרי העבודה טסתי מתל אביב לנתניה, אספתי את הטרוריסטים הקטנים שלי וטסתי שוב לתל אביב לפסטיגל. מה אמא לא תעשה בשביל העוללים שלה? אתם צריכים להבין, אני בקושי הולכת ומדברת כמו מפגר, ואתמול בכלל התפרקתי, אבל תקעתי כמה כדורים והתייצבתי בהיכל מה שמו להצגה. חצי מהזמן נרדמתי. עכשיו אני עם קלנועית, ומן הסתם להוציא אותה מהבגאז' אני לא יכולה, אני בקושי מגיעה מהכיסא לבגאז'. אני תופסת בדרך כל מה שיש, אוטו צמוד, איש זר שעומד לידי, ראש של אחד הילדים, ציצי של חברה. אז כשאני מגיעה לאנשהו, אני נוהמת לאחד מעוברי האורח ונשבעת לכם. עד עכשיו לא היה אחד שסירב. קיצור, התיישבתי על הקלנועית שלי והתגלגלתי להיכל. ושם, תקלטו קטע, השומר ביקש ממני תו נכה בשביל הקלנועית. באותו רגע ממש הצטערתי שאין לי חיתול, אני כל כך צחקתי שאתם יכולים להבין את השאר. אחרי זה נכנסנו בלי בעיה, כלומר, אחרי שהסדרנים שם התגברו על השוק של, אומייגאד, זה אישה על קלנועית, מה עושים? הם מצאו לי מעלית והושיבו אותי וצאצאי על הפרקט מטר מהבמה, ממש הרגשתי את הזיעה של הכוכבים מטפטפת עליי, זה אחד הפלוסים בלהיות נכה. חברים, אני מחפשת את הייעוד החדש לי בחיים לצד הניוון. לשבת בחוסר מעש לא בא בחשבון. אני מוכנה לחיות מנוונת, אבל עם מטרה. אני נחמדה, מצחיקה, זורמת וכלילה. אני מבינה בהיסטוריה והנדסה, ומשתעשעת קלות עם פסיכולוגיה. אני זמינה בכל שעות היום והלילה, אז בואו בהמוניכם, קחו אותי. בכל אחד מהפרקים בסדרה, נכיר אדם אחד שחייו קיבלו משמעות חדשה מהיום שפגש את ה-ALS. בפרק זה ששמו סופנית אמא שלך, נפגוש את יוליה. את יוליה פגשתי בפעם הראשונה בפייסבוק, בעמוד של קבוצת חולי ALS של עמותת ישראלס. יוליה פרסמה שם פוסט שצד את עיניי והיה שונה מכל מה שקראתי עד אז בקבוצה.
שמעתם בפתיח את אחד הפוסטים שלה. כיוון שהדיבור של יוליה קשה להבנה, היא תדובב בכל הפודקאסט. יוליה נשואה למיכאל, והם לשני ילדים מקסימים. היא חולה כשנתיים, הולכת בקושי בעזרת הליכון, ומשתוללת עם קלנועית. מדברת באופן לא ברור, הלשון שלי התאבדה, כך היא אומרת, ומוסיפה בחיוך וגם הבליעה. לאחרונה הותקן בגופה פג, צינור הזנה ישיר לקיבה. כל זה לא מפריע לה לתפקד כאין נמרצת, לעבוד במשרד גדול לתכנון תשתיות, לנסוע ברחבי הארץ כדי להיפגש עם חולי אלס, ולכתוב 300-400 הודעות וואטסאפ ביום. יושבת מולי אישה צעירה, יפה, מאותרת קעקועים, מלאת חיים, שלא נחה לרגע. מציצה בטלפון, מגיבה בוואטסאפ, שולחת מייל, מתקשרת עם הסביבה. אף אחד בקרבתה לא יכול להימלט מתשומת הלב שלה. יוליה אומרת שהתחביב שלה זה בני אדם. ויש לה יכולת מדהימה להתאים את עצמה לכל אדם, בשמחה ובלי שיפוטיות. זו יוליה. שלום יוליה. שלום. אני שמח שאנחנו נפגשים. אני שמחה. יוליה נולדה באוקראינה בעיר ויניצה. היא לא זוכרת כלום משם, כי כשהייתה בת 3 עלתה יחד עם אחותה הגדולה ושני הוריה לישראל, לבאר שבע. בבית היא קיבלה חינוך שהיא קוראת לו סובייטי. חינוך סובייטי זה חינוך בלי הרבה אהבה. חינוך ללימודים, חינוך לסדר, חינוך קשה, חינוך סובייטי. לא היו חיבוקים, זה היה משהו אחר. אמא שלי הייתה מרביצה לי המון במקום חיבוקים. אבא לא היה נוכח, אבא היה בעבודה, ואמא המחנכת שלי, של אבא ושל אחותי. איך מתמודדים עם חינוך כזה? שאלתי את יוליה. אני פיתחתי חומה, היו לי המון בעיות רגשיות, המון חרדה. הייתי בן אדם מאוד מאוד סגור, לא היו לי חברים. עישנתי המון חשיש ושתיתי המון אלכוהול. אמא שלי לא ידעה מזה. בכלל, פעם אחת אמא שלי תפסה אותי עם החשיש, אבל אמא חושבת שסמים זה משהו לבן, והיא לא הבינה מה זה, והמשכנו. הדבר הכי חשוב בחינוך הסובייטי זה לימודים, אומרת יוליה. אמא שלי החליטה, אם אני לא אלמד, אני אהיה קופאית. ממש חשוב ללמוד משהו שמביא כסף, או הנדסה, או רפואה, או עריכת דין, ואני הלכתי להנדסה. אני עצלנית, רפואה זה המון זמן, עורך דין זה משהו מהתנ"ך, לא אוהבת, והנדסה הכי נחמד. עכשיו אני מהנדסת, אבל זה לא משהו שאני אוהבת. אבל אני שמחה. אז למדת הנדסת מכונות באוניברסיטת בן גוריון, ועמדת בציפיות ההורים. בהחלט, וכשנולדו לי ילדים, מה אמא אמרה? תפסיקי לעבוד, עכשיו את אמא. ואני אמרתי לה, מה? אחרי הלימודים? אני לא הפסקתי. אני חושבת שעבודה זה שפיות, ואמא חייבת להיות שמחה. אם אני שמחה, הם שמחים. ואמא שלי לא הייתה שמחה. את מיכאל בעלה הכירה יוליה בגיל 21, דרך חברה משותפת. יוליה קוראת לו עמוד. היא קטנה והוא מתנסה לגובה 1.90 ושוקל 100 קילו. אכן מיכאל הוא העמוד היציב בחייה של יוליה. עליו היא נשענת. לכאורה נראה שהכל בסדר. בן זוג, לימודים באוניברסיטה. אבל לחינוך הסובייטי יש מחיר. ביום אחד בגיל 23 מתפרצת אצל יוליה מחלת נפש. הפרעת חרדה מוכללת. או בקיצור GAD. בלילה עלה לי הדופק ואמרתי למיכאל, אני הולכת למות. הוא אמר לי, מה פתאום, יהיה בסדר. ככה זה התחיל ולא עבר. עם השנים הלכתי לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, והיה לי ממש לא טוב. כשנולדה לי דריה, משהו השתנה. אני הרגשתי שיש לי מטרה בחיים. אז עדיין הייתה לי חרדה, אבל היה לי יותר טוב. הבעיה שאחרי המון שנים עם חרדה, יש משהו כמו פוסט-טראומה. דברים קטנים עושים לי התקפים. זה מעגל מאפן. אני בחרדה, מפחדת מהחרדה. היו לי 2 התקפים של חצי שנה כל אחד, וזה היה מזעזע. והניוון הוא כזה קטן ליד החרדה. כשמשהו פה בראש לא עובד, החיים חרה. כשראש עובד, החיים מעולים, באמת. אני הולכת המון לפסיכולוגית. מה שהיא אמרה לי זה שכשהייתי בבית, אני הייתי צריכה לשרוד. וכשעזבתי את הבית, שחררתי. ואז הכל צף.
הבעיה היא שאחרי המון שנים שאתה חי עם הרגלים, כשאתה מנסה לשנות זה בעיה. אני רואה את החיים איך שלימדו אותי, החיים לא יפים, החיים קשים, החיים חרה, אבל זה לא אני אוהבת את החיים והחיים יפים, ואז יש לי חרדה, וככה כל החיים. לאחר שנים של התמודדות עם התקפי חרדה שכללו אשפוזים, טיפול פסיכיאטרי וטיפול תרופתי בפסיכולוגי, מופיעות אצל יוליה כמה תופעות מוזרות, בעיקר בדיבור. יוליה ומיכאל בטוחים שהן הופיעו בעקבות התרופות החזקות נגד התקפי החרדה. אולם התופעות לא רק שלא נעלמות, אלא מתחזקות. הסוף של החרדות היה אשפוז, ובאשפוז יום נתנו לי המון תרופות. מהתרופות יש תופעות לוואי, ואני הייתי בטוחה שזה מהתרופות, ולא התייחסנו. אחרי חצי שנה, הפסיכולוגית שלי אמרה לי, לכי לרופא. יוליה מתחילה מסכת בדיקות ארוכה, שכללה אשפוז של 9 ימים במיון, ובדיקות נוירולוגיות. רק בתום חצי שנה, אומר לה הנוירולוג שיש בעיה, ומדובר בניוון. כשאני שואל אותה, האם השתמשו במילה ALS, היא מחייכת ומנידה בראשה? לא. אנחנו הבנו שזה ניוון, אבל לא הבנו איזה. בפברואר לפני שנה, הרופאה אמרה ALS, ואז עדיין לא האמנו. אמרנו, אין מצב. ועם הזמן אני לאט לאט נחה יותר ויותר, ואין ברירה, ALS. לרוב כשהשם ALS עולה, נכנסים לאינטרנט ושם קוראים שמדובר בניוון פרוגרסיבי, שתוחלת החיים הממוצעת היא בין 2 ל-5, ועוד שלל נתונים מפחידים. אני נכנסתי לאינטרנט, אבל אני חיפשתי תופעות לוואי לכדורים. ה-ALS, ידעתי מה זה, אבל לא רציתי להאמין בכלל. וה-2-5 זה הכי מזעזע. אני אמרתי לרופאה בחיים, אל תגידי לי שום דבר על החיים, אף פעם. אם אני רוצה לדעת, אני אמצא. את אל תגידי. והיא לא אומרת. 30 בנובמבר 2021. והנה הגענו ליום שאחרי. היה לי נחמד אתמול במציאות הישנה שלי, אבל אני מבינה לאט לאט שאני צריכה לסגל לעצמי מציאות חדשה. כמו למשל היום, הכנתי חביתה לבת שלי, בקושי חבר'ה, בקושי. קיצר, נפלה לי ביצה לרצפה ונמרחה מה זה יפה. עכשיו, אני מהנדסת, ישר אני חושבת מה עושים. אם אני מתכופפת לנגב, אני נמרחת שם ליד הביצה גם. אז הבאתי את החתולה ללקק, הביצ'ית נתנה לק ולא התאים לה. מהיום אני מרעיבה אותה לפעם הבאה. זרקתי על הביצה מגבת רטובה עד שבעלי כפרה עליו יגיע, יזיין לי את השכל ואז ינגב. אבל היי, יצא לי חביתה בסוף. כשחולי ALS מקבלים את הבשורה, בדרך כלל מצבם הפיזי עדיין טוב. הם מחליטים לקחת את המשפחה ולהספיק לעשות כל מיני דברים לפני שהמצב מדרדר. כמו לצאת לטיול מסביב לעולם, לממש חלומות לפני הסוף. אני ממש לא מאמינה שזה הסוף. אני ממשיכה את החיים רגיל, אני עובדת. אני מחפשת איך אני יכולה להמשיך לעבוד, ואפילו אם אני אהיה נכה מלאה, מונשמת, מוזנת, לא יכולה לזוז, אני אחפש איך אני יכולה לעבוד, לחיות ולהמשיך. אני לא מאמינה שאני צריכה להתחרפן וללכת כאילו זה סוף החיים. למה? אני נהנית מהמשפחה, מהחברים. אין לי לאן למהר. אני מאמינה שעכשיו עם הטכנולוגיה ועם התרופות שיהיו מתישהו, אני חושבת שאנחנו יכולים לחיות איכשהו. אולי אני לא אוכל להמשיך לעבוד בהנדסה ואני אחליף למחשבים. אולי, אני לא יודעת, אולי אני אכתוב ספר, אין לי מושג. עכשיו אני מחפשת, זה תהליך. ועם הימים דברים משתנים. אני נפגשת עם המון חולים, המון. וזה אנשים שבחרו בחיים והם חיים, אפשר להגיד מלאים. הם נהנים, חלק עובדים, הם יוצאים, מבלים, והכי חשוב, הם שמחים. והם נחים, מונשמים ועדיין. מביאים ילדים, באמת, ויש משפחות, שווה לחיות, שווה מאוד. אני יודעת בעצמי שאם אתה בחרדה, מאוד מאוד קשה לצאת מזה. חייב להיות משהו בפנים שרוצה. אני חושבת שאם אנחנו, המנוונים, נהיה ביחד, החיים יהיו הרבה יותר יפים. אנחנו מבינים אחד את השני, ואנחנו יכולים לעזור אחד את השני. האם יהיה נכון לומר שהחינוך הסובייטי הוביל להתקפי חרדה, והם הובילו ל-ALS בגיל כל כך צעיר? חד משמעית. החינוך עשה לי חרדה, ויכול להיות שהחרדה הייתה טריגר לניוון. אני לא אומרת שאם לא הייתה לי חרדה, לא היה לי ניוון, אבל יכול להיות שהוא היה עוד 20 שנה ולא עכשיו, זה מה שאני חושבת.
אתה יכול לראות את זה בילדים שלי. אני עם חרדה, זה לא עבר אליהם. אני חולה במחלה נוראית, והם שמחים, הם חיים ונהנים. הבת שלי אומרת לי, אמא, אל תדאגי, להכל יש פתרון, אנחנו נמצא כיסא, את יכולה לדבר במחשב, ואנחנו תמיד נאהב אותך. ואין להם חרדה בכלל. הנושאים שאנחנו מדברים עליהם לא קלים. והנה, יושבת מולי יוליה, מחייכת, ואני חייב לומר שהאישה הצנומה והאופטימית הזו, ומה שהיא מעניקה לאנשים בסביבתה, היא הבן אדם הכי אמיץ שהכרתי. היא ממחישה לי משפט שאמר קפקא. ההיגיון אמנם אינו ניתן לערעור, אך הוא אינו יכול לעמוד בפני אדם שנחוש לחיות. מה השתנה במערכת היחסים בינך לבין הילדים מאז המחלה? השתנה אצלי, לא אצלם. אני מפחדת שלא מעניין להם. אני הייתי אימא מאוד מאוד פעילה, ועכשיו אני יכולה לצאת, אבל אני לא יכולה לרוץ איתם. ואני חושבת שזה מפריע. להם זה לא מפריע, זה אצלי. 11 באוקטובר 2021. שלום לכולם, אני רוצה לשתף אתכם במשהו מהמם. אני בת 35 וכבר כמעט שנתיים יש לי ALS וזה חרה ואני שונאת את זה, כמו כולם אני מניחה. חרה של דבר זה ALS. יש לי בת מהממת, בת 8, ויודעת שאני לאט לאט נהיית נכה יותר ויותר, ורואה אותי בוכה מדי פעם, או כל יום, מה זה משנה. היום אמרתי לה שאני עצובה, כי אני לא יכולה לעשות מה שאנשים אחרים יכולים לעשות. ומה ענתה לי הבת 8 שלי? היא אמרה לי שאנשים אחרים עסוקים בעבודה, בישולים, חותמים על תפסים, ואני אישה מיוחדת. אני יכולה להיות איתם כל הזמן, איתה ועם הבן שלי. גמרה אותי. בשבילה אני מוכנה לחיות, לא משנה באיזה צורה, רק להיות לידה, וליד הבן שלי כמובן. הוא סטלן רצח, אבל עמוק בפנים, הוא בטוח גם חושב ככה, הוא בן 5. משהו שמח במציאות העקומה. ALSים מתחלקים לשתי קבוצות עיקריות. אצל 10% מהחולים גורם המחלה הוא גנטי, ואצל 90% מהאחרים הופעת המחלה היא ספורדית. המקרה של יוליה הוא גנטי. ALS גנטי יכול להחליט האם להביא ילדים לעולם ולקחת סיכון שהגן יעבור לילדים. אבל בדרך כלל האבחון נעשה בגיל יחסית מבוגר, כאשר יש כבר ילדים ולפעמים אפילו נכדים. יוליה הובחנה אחרי שילדה את שני ילדיה. אני לא חושבת על זה. אני חושבת שעד שהם יגיעו לגיל הזה, יהיה משהו באמת, ואפילו הגנטיקאית אמרה שבדיקה אפשרית מגיל 18, עכשיו אי אפשר, ושעד שהם יגיעו לגיל 30, משהו יהיה. אין לי סיבה לחשוב אחרת, זה לא יעזור. עדיף להיות אופטימיים. לאף אחד במשפחה, לאף אחד, סבתא, סבתא רבא, אין שום דבר נוירולוגי. לכולם יש סרטן, לאף אחד אין ניוון. אני החלטתי לגוון. 11 בדצמבר 2021. לכל חבריי הסובלים, ערב ירד על נתניה, הריביירה של ישראל, רוחות מטורפות נושבות בחוץ ויש גשם, הסיוט של חיי. איך שנכנסתי היום הביתה מהעבודה, הבן שלי מרוח על הרצפה בלבוש מלא ומגפי חורף. אנטון, מה אתה רוצה? טעות. לקפוץ בשלוליות. סמק, עכשיו כשאני אימא נכה, אני חייבת לעשות מה שהם רוצים, כי יש כל כך הרבה דברים שאני לא יכולה לעשות, אז מה שאני כן יכולה, גם אם יהיה הוריקן, צונאמי או סתם מלחמת עולם, אני עושה. ביקשתי מאמא שלי שתעזור לי עם המעיל, ותוך כדי צורחת עליי שאני מטומטמת שאני יוצאת, כי הילד צריך ללמוד מה זה לא. בטח, בואי גם על הדרך נדפוק לו מכות, ונגיד לו שהוא בסוף יהיה פועל בניין, כי זה הכי טוב שהוא יגיע אליו, למה לעצור בלא? קיצור, אחרי שהלבישה אותי, ואני נאלצתי לשמוע עד הסוף את מה שהיא חושבת, עוד מתנה נפלאה, תודות לניוון, חוסר היכולת לברוח מהטמטום, ישבתי על הקלנועית המהממת שלי, ויצאתי החוצה עם הבן שלי בתחושת שליחות, איזה אמא קדושה! והבן שלי מבסוט, שמח, קופץ כל הדרך, ומה זה נהנה, אנחנו קומה שנייה, כן? כל הדרך זה 1.5 דקות. יצאתי מהמעלית, ונסעתי לכיוון הדלת, ואנטון קיפץ על קצות האצבעות, כאילו האושר עצמו נושא אותו על כתפיו. איך שפתחתי את דלת הבניין, אנטון, יש גשם, חוזרים מיד. אני מקדושה, זהו, הוא נהנה מהמסע, השאר לא חשוב. אבל ברור שזה לא עובד ככה, הילד רץ לגשם, והדבר היחידי שהסכמנו עליו זה שהוא יקפץ בגשם מולי, כדי שאני אוכל להישאר יבשה ליד הבניין. אחרי בערך 5 דקות, לא היה שריר בגוף שלי שלא התכווץ, נהייתי גוש,
יציקה אחת. כל התחושה של השליחות נעלמה, והניוון כאילו לא היה, אנטון, מיד הביתה. מי שיש לו ילד קטן, והוא לא מחנך אותו בחינוך סובייטי, יודע מה קרה הלאה, הילד שם עליי קצוץ. אחרי עוד דקה מייסרת, עשיתי מה שכל אמא אחרת מן המניין הייתה עושה. אנטון מתוק שלי, תראה, יש שם שבלול שמאוד קר לו, הוא רוצה ללכת הביתה. ואנטון מבסוט, הוא חולה על נמלים שבלולים וג'וקים ומה לא, ומפה לשם אני מגדלת עכשיו שבלול, וקראתי לו שבי, אני מקורית. כל כמה שעות אני מוציאה אותו, מאכילה אותו, דואגת להרטיב לו את החול, אני מטפלת בשבלול. מי אמר שבניוון אין שום דבר חיובי? מי לפני הניוון היה שם זין על שבלול? כל ALSי מגיב אחרת כאשר עליו לספר על המחלה לסובבים אותו. יש כאלה שמעדיפים להסתיר כמה שאפשר, עד שאי אפשר יותר. ויש כאלה שפשוט מספרים לכולם, משתפים את כולם. לא רק בזה שהם חולים, אלא בכל מה שעובר עליהם. כמו יוליה. בעבודה החברים כולם ידעו. אני בן אדם מאוד פתוח. אבל החברים מפעם לא יודעים. אני מתביישת. לאנשים חדשים, נגיד חברים של אנטון, כשאני מזמינה אותם, אני אומרת, תשמעו, אני נכה, לא יכולה לדבר, לא הולכת, אבל זה מה יש. חברים מפעם, יש מטען בפנים. למישהו מפעם, אם אני אגיד לו, אני אבכה המון. למה? כי הוא יודע איך הייתי פעם. וזה מפחיד, לא נעים. מיכאל, בעלה של יוליה, עובד רוב הזמן מהבית. גם בפגישת התחקיר הוא היה נוכח ושותף. מדי פעם מסביר מה יוליה אומרת. לפעמים כשהוא מרגיש שיוליה התעייפה, הוא ממשיך לדבר עבורה. וכמובן הוא לצידה, עוזר בכל פעם שצריך. מיכאל הוא איש אוהב, שמח, הוא אחלה בעל, אחלה אבא, אבל יש לו כמה בעיות. במחלה הוא מתפקד על אוטומט, זה מה יש ועם זה נחיה. אבל קצת חסר לו טקט, הוא יגיד לי, את חולה במחלה סופנית, תהני ממה שיש, ואני מה? ככה אנחנו מתנהלים, אני למדתי לצחוק ממנו ואיתו. הוא ממש תומך, מאוד עוזר, רק שלפעמים אני צריכה לכוון אותו לזה, הוא לא תמיד יודע איך. הוא אמר לי שהמפגשים שאני עושה עוזרים לו להבין שמכונת הנשמה ונכות זה לא סוף העולם, והוא נרגע. אצלנו מיכאל מאוד מאוד אוהב להחליט, ואני מאוד מאוד אוהבת לחיות בשלום, אז הוא מחליט ולי לא אכפת. וגם אחרי הניוון זה אותו דבר. ההבדל היחידי שהוא עוזר לי להתלבש, לעמוד, ללכת, זהו. ואני מפחדת שהוא יעזוב, אבל זה טבעי אני חושבת. הוא אומר שהוא לא יעזוב אף פעם. נראה. גם אני לא חושבת. אני אמנם חולה בניוון, ואני אמנם נכה, אבל אני עדיין מאוד מאוד פעילה, ואני עדיין... מיכאל פחות חברתי. אני מביאה לו את החברה, את החיים, את המשפחה, הכל. ועדיין אני עושה את זה, וגם אם אני אהיה נכה עוד יותר, אני אעשה את זה. 1 בנובמבר 2021. שלום, אני עצבנית, קמתי בבוקר שבת יפה, הציפורים מצייצות, השמש מבצבצת מבעד לחלון הג'יפה שלי, מבסוטה מהחיים. הבן המושלם שלי הביא לי את ההליכון, ואני קמתי ועשיתי צעד וחצי לכיוון ההליכון, כי אני בן אדם זהיר ודואג, פאקינג צעד וחצי. בחצי צעד דרכתי על בובת ברבי אחוש שילינג יקרה שקניתי לבת המהממת שלי, שכמובן החליטה שהמקום הכי מתאים לה הוא רצפה. בזכות הניוון המסריח שלי, אני בורחתי ביציבות של תינוק בן שנה, אז איך שרגלי דרכה על בובת הברבי היקרה תחת הזאת, התקפלתי כמו בובה על חוט עם כל המשקל על הקרסול הקטן והמושלם שלי. מפה לשם בקרסול יש שבר קטנטן, עמק, אז עכשיו אני נכה בפוטנציה עם שבר בקרסול, יושבת בבית ומתמרמרת על מר גורלי. ובעלי, כפרה עליו, כשישבנו במוקד ואני חיכיתי לגזר הדין, חיפש באינטרנט פאקינג שולחן קפה לסלון. ואני מתייפחת לו שזהו, נגמרו החיים, והוא עונה לי, תשמעי, זה כבר קרה, מה אפשר לעשות? היום קמתי באיזה 7:30, ומאז אני מזיזה בקושי רב את התחת שלי מהספה, ומשם לקורסה, ואז עושה איזה סיבוב דאווין בסלון על הקלנועית, ושוב חוזרת עם התחת הספה. אני ממש לא מרוצה מהמצב. איפה אני מתלוננת? רוב חולי ה-ALS נעזרים במטפל או במטפלת, בדרך כלל ממדינות זרות. הכנסת אדם זר הביתה זה לא דבר פשוט. יוליה מחכה למטפלת שלה שתגיע לארץ. זה מאוד מפחיד, אבל עכשיו אני מבינה שמטפלת זה העצמאות שלי. המטפלת תאפשר לי ולמיכאל לחיות חיים רגילים, והיא תעזור לי במה שאני לא יכולה. החשש היחידי זה מיכאל, שימאס לו, או שההפך, לא ימאס לו. וחוץ מזה, אני בן אדם מאוד נוח, אני אסתדר. הקמת קבוצת וואטסאפ של חולי ALS, מאוד מוצלחת ופעילה. למה הקמת אותה?
בגלל החרדה שלי, בגלל הפחד להיות לבד. ואיכשהו אני בן אדם מאוד חברותי, מצחיק, זורם, והם באו. והם בשבילי התרופה. הם בשבילי הדרך להבין ולבנות חיים חדשים עם המחלה. אני לומדת מהם, אני נעזרת בהם, ואני מרגישה שאני לא לבד. המחלה הזאת מאוד מבודדת, מאוד, והכי חשוב לא להיות לבד, הכי חשוב, וזה מה שאני עושה. ה-22 בינואר 2021. חברים וחברות, מתנוונים, יקרים ומנוונים ותיקים, שלום, הנה אני. שכחתי מכם קצת, מצטערת, אני נהנית לי בקבוצה שפתחתי, אז אם בא לכם אני שם בלייב כל יום, עם שותפיי לפשע. אז קיצור, ניוון. אני קמה כל בוקר עם חיוך, אופטימית, מבסוטה על החיים, הציפורים מצייצות, מצחקקת, ממש סינדרלה. ואז אני בטעות זזה, הם קלחו הציפורים והלך החיוך, ואז שוב ניוון. אני כבר 2 במחלה, ותמיד אמרו לי מההתחלה, תהני עכשיו כל עוד את יכולה. עכשיו אני מבינה למה. אבל עם כל הכבוד, איך הייתי אמורה לדמיין איך זה 15 שעה להילחם, להזיע, לקלל ולהתעצבן, ובסוף לוותר ולקרוא לבעלי, ביי, בוא תגרד אותי מהמיטה. ואז מיד אחרי שאני במצב מעונח לעולם, מתחילה ספירת מלאי. מה עדיין עובד ומה כבר התאבד סופית. זו מלאכה קשה שאני מבצעת בדיוק רב מתחילת היום ועד סופו. אפשר להגיד שהמלאכה מיותרת, אבל אם אתם זוכרים, לי יש תירוץ, משוגעת עם תעודות מכל המוסדות בארץ. המלאכה אולי נראית מסובכת, אבל מזל שהניוון חביב כזה, וכל תזוזה יש תזכורת. אז ככה, זה המצב עד עכשיו. ללכת, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אני עוד יכולה, באיטיות מטורפת וצמוד להליכון. למשל בבוקר בעלי מלווה אותי לחניון, אז הוא שולח אותי ראשונה, ובינתיים מכין לו קפה, ארוחת בוקר, מצחצח שיניים וכולי, והכל בשנתי, כי לי לוקח שנה להגיע לאוטו. לדבר, וואו, זה נושא קשוח. נכון להיום אני חצי מדברת, חצי נוהמת. כבר התרגלתי אחרי כל מילה לשאול, הבנת? עכשיו, הידיים האלו, היו 100% עד לפני כמה חודשים, סמק, אבל היי, אני עדיין יכולה לחטט באף ולנגב לעצמי. הבליעה שלי, אז היא עובדת מספיק בשביל שאני אבלוס כמו מטורפת, כי אסור לרדת במשקל חס ושלום, אבל התרגלתי להיחנק קבוע לפחות פעם בשבוע, אני כבר ממש בקיאה באנטומיה האנושית. ואלה רק השינויים הפיזיים, אל תשכחו את הנפש. הנפש שלי בכלל מרגישה כאילו היא עוברת רצח עם מינימום פעם ביום. ליוליה קשר מאוד מיוחד עם מיכאל הרמן, שהוא כנראה החולה הכי ותיק בעולם. 36 שנים. שיא עולמי מדהים. כשאני שואל אותה מה המשמעות הקשר עם מיכאל עבורה, אור קורן מעיניה. איך שאני באה למיכאל, הוא מחייך חיוך חבל על הזמן. מיכאל שמח, מיכאל אופטימי, מיכאל חי את החיים, אתה חייב לראות אותו, אני לא יודעת. כשאני באה אליו אני שמחה, הוא מרגיע אותי, הוא מעניין, אנחנו מדברים המון. אנחנו ביחד נהנים, רואים טלוויזיה, אוכלים, מיכאל אוכל, חבל על הזמן. מיכאל עזר לי לעבור את השלבים. אני מפחדת להיות לבד, והוא אמר לי שמהניסיון שלו, איך שאני אחיה, ככה אנשים יבואו אליי. הוא מלמד אותי איך לחיות והוא מהמם, ואני נוסעת אליו כל הזמן. בחלומות שלי אני בריא, וכשאני מתעורר למספר רגעים נדמה לי שכל ה-ALS הזה הוא חלום רע ולא מציאות. האם גם את חובה כאלה דברים? אני אף פעם לא זוכרת מה אני חולמת, אבל לפני השינה אני תמיד אומרת, מחר יהיה נס, מחר אני אקום ויהיה בסדר, אבל זה לא קורה, וזה מבאס. באחד הוואטסאפים כתבת, אני מחלקת את היום שלי שווה בשווה. בחצי אני בוכה ועצובה, ובחצי השני אני נלהבת ושמחה. אבל בסוף כל יום אני הולכת לישון אופטימית. אני אופטימית חסרת תקנה. תגדירי, מהי לגבייך אופטימיות? אני אספר לך. המחלה הזאת כל הזמן משתנה. כל הזמן אני לא יכולה עוד משהו, לא יכולה ללכת, לא יכולה להרים יד. ואופטימיות בשבילי זה להבין, לא משנה מה, אני יכולה לנצח. לא משנה מה, אני יכולה לחיות. ואיך אני עושה את זה? אני מחפשת פתרונות. כל הזמן מכינה את השטח לפני. ואני חושבת שזה משהו מבפנים. אני בוכה ועדיין אני מאמינה שיהיה בסדר. לא יודעת איך. אני חיה באשליה שמחר לאט לאט זה ייעצר, אבל אני מבינה שיכול להיות שלא.
והאופטימיות זה להבין שעוד 3 שנים, אפילו אם אני אהיה נכה ומונשמת, אני עדיין יכולה לחיות. זה אופטימיות. אני מחפשת עבודה, מחפשת אנשים. יש אנשים חולי ניוון שעובדים. אני מחפשת איך אני יכולה לעבוד איתם. אני שולחת מיילים להמון חברות שיעזרו לי, וחברה אחת ענתה לי, והם שולחים אליי את הטכנולוגיה שאני אנסה. ובעבודה שלי הם מוכנים שאני אבוא, לא משנה איך, לא משנה מתי, הם מאחוריי. ממש חברה מהממת. הם תומכים בי, הם מנגישים את המשרד בשבילי. מה שאני צריכה הם עושים. אני עובדת שם 10 שנים, אני עדיין עובדת עבודה מלאה. עכשיו אני מחפשת איך אני אוכל לעבוד כשלא יהיו לי ידיים. נראה מה אני אמצא. אמרת פעם שעשית עסקה עם אלוהים שישאיר לך אצבע. למה אצבע? אני כל הזמן מוכנה לוותר על עוד משהו. למשל, אני מוכנה לחיות בלי הרגליים, שיהיה, בלי ידיים, שיהיה, אמרתי לך, אני אופטימית. מוכנה לחיות עם אצבע אחת. אם זה יישאר, אני אחיה חיים נפלאים. יש מישהי, היא חולה 25 שנה, חני, יש לה אצבע והיא עדיין עובדת. יש לה 2 ילדים, אחלה משפחה ואחלה חיים. אז אני אמרתי, שתהיה לי אצבע, אני אחיה בסדר. למרות שהיום יש מכשירי הנשמה קומפקטיים וניידים, יש חולי ניוון שלא רוצים להיות מונשמים. מבחינתם אלה לא חיים. הם מבקשים לא לחבר אותם למכונת הנשמה. עמדתה של יוליה ברורה. כל עוד זה אפשרי, היא תעזר בטכנולוגיה ותמשיך לחיות. אבל מעניין אותי לדעת האם היא יכולה להבין חולי ניוון שלא רוצים להיות מונשמים. אני יכולה להבין. אני מאוד מפחדת, מאוד. איך אני אסתדר, איך יהיה למשפחה, איך יהיה לסובבים, זה מפחיד. אבל אין לי אפשרות אחרת. אני לא מוכנה לוותר. אני מבינה אם מישהו מוכן. חבל לי באמת, כי היום אפשר לחיות חיים מלאים וחבל. אבל אני מבינה ממש. איך אפשר לא להבין? לחיות נכה ומונשם, אני מבינה. אבל חבל. חבל מאוד, חבל, כי אני יכולה לבוא ולעשות שמח. אני מאמינה שאם אלה שמפחדים היו יודעים איזה חיים יכולים להיות להם, לפחות 20% מהם היו מחליטים להיות מונשמים. לפחות, אולי יותר. אנשים מפחדים בגלל שהם לא יודעים איך אפשר לחיות, שאפשר לצאת. תשמע, אמנם אנחנו נכים, אבל אנחנו עדיין יכולים לחבק, יכולים לצאת, יכולים לדבר עם העיניים. מה זה משנה? המכונה זה משהו שעוזר לנו, זה הכל. המוח הכי חשוב. פה ההנאה. אנחנו נהנים עם המוח. הגוף זה נחמד, אבל אפשר בלי. אני לא אומרת שזה פשוט, זה המון עבודה, אבל אפשר. ויש אנשים שמוכנים לעזור, אני. ויש אנשים בקבוצה שמוכנים לעזור, ומה שבעצם אני אומרת, חייבים להיות ביחד. ביחד יש המון מידע, כוח. יש המון דברים שאני לומדת שלא ידעתי בקבוצה, וכשאני קמה בבוקר תמיד יש מה נשמע, תמיד. מה היית אומרת ליוליה לפני 10 שנים? קחי נשימה ותרגעי, חד משמעית. אני לא חושבת שיש משהו שאני יכולה להגיד ליוליה שיעזור לה. אני חושבת שהשנים האלה עם החרדה עזרו לי להבין מה אני יכולה לעשות, והניוון עוזר לי להבין מה עוד אני יכולה לעשות. ואני חושבת שהתהליך הוא מאוד חשוב ואי אפשר לוותר עליו. גם במחלה יש תהליך מאוד מאוד מפחיד ומאוד לא נעים, וחייבים לעבור אותו. אחרי שעוברים אותו יש המון כוח. אני עדיין בתהליך. היא מתרסק בכבוד, אפילו שאני לא יכול לעמוד. שיראו כולם, שום דבר לא סוף העולם. תודה שהאזנתם לפודקאסט גוף כלוא בראש חופשי. אני מקווה שההאזנה לפודקאסט השאירה את עולמכם במידה כלשהי. הפצתו תתרום להעלאת המודעות למחלת ה-ALS ולמציאת תרופה. אנא שתפו חברים ומשפחה. אדם יודע איך לחיות את חייו, רק שמרגיש את צרותיו. תודה לכל השותפים ליצירת הפודקאסט. ניסיון שלכם. ג'ניה לוס, יונית ואלון פרגו, אשתי יעל. תודה מיוחדת לליאת הרלב שדיבבה את יוליה בכל הפודקאסט. תודה לשי משולם ולשי משה על הרשות לשלב בפודקאסט את השירים. ותודה ענקית ליוליה שפתחה את ביתה וליבה בפנינו. תודה. שאני שר והטפל זה שנופל. היא מתרסק בכבוד, אפילו שאני לא יכול לעמוד.
שיראו כולם, שיראו כולם, שום דבר לסוף להתרסק בכבוד, אפילו שאני לא יכול לעמוד. שיראו כולם, שיראו כולם, שום דבר לסוף העולם. שום דבר לסוף העולם.